שירו לו, התזמורות, המקלות והדוקטור מרדכי סובול, תודה רבה. כאן נכבד, כרגע קיבלנו הודעה מצערת ומאכזבת. נמצא איתנו כאן מאחורי הקלעים הזמר מנדי וולד, שהגיע במיוחד מארצות הברית לערב, מנדי וולד, שחלה הבוקר וקולו פשוט הלך. לכן אנחנו נהיה כאן עם 9 מתמודדים הערב, 9 שירים, במקום 10, התוכנית תישאר כסדרה, 9 מתמודדים, ואני רוצה להזמין אל הבמה בבקשה, במספר מילים, את מנדי וולד בבקשה. Thank you all so much. I'd like to apologize to everybody. I came all the way from New York. I just got off a cruise ship on the Caribbean islands. First of all, who speaks English here? Everybody understands? Good. Thank God. I just got off a cruise ship where I sang for 7 days straight. And my voice, this is the first time in my career that I had to cancel a show. First time. Chaval, Hakol Min HaShamayim. I'd like to apologize to everybody. I wish luck to all other 9 performers tonight. And I hope you all forgive me. I really feel bad. I need to stay in mode. And I wish luck to everybody. Thank you all so very much. Thank you all so much for coming. Thank you. מנדי וולד, מנדי וולד אומר שהוא מתנצל, הוא מודה לקהל, גם זו לטובה, פעם ראשונה בכל הקריירה שלו שהוא מבטל הופעה, אבל אתם יודעים, הכל מהשמיים, ואנחנו נהיה כאן עם 9 שירים, 9 זמרים שמתמודדים על 3 המקומות הראשונים ועל השיר הזוכה לשנת תשס"ב. קהל נכבד, שיר מספר 1, חיים ישראל, בבקשה. מה שלומך? ברוך השם, הכל בסדר. אתה מתרגש? טיפה, אבל זה יעבור. אתה שר את השיר, איך קוראים לשיר? תפילה להעניק יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. ומיד אחרי השיר הזה, בעצם אתה נבחרת לשיר, שיר ראשון, אתה יכול לשבת, אתה יודע, בבמה, לראות את החבר'ה שרים. אחר כך הזמן כולו שלי, אני יושב, בסדר. יסתכל עליהם ככה גם מאחורי הפרגוד, אתה יודע, יראה אותם גם בקהל, יפרגן להם, בכיף. שיר מספר 1, חיים ישראל! מהר ענני
תפילה לקריאתו ולפני שתשפור שיחו תפילה לקריאתו ולפני שתשפור שיחו תפילה לפני השם תשפוך שיחו תפילה להניקייתו ולפני השם תשפוך שיחו השם שמע תפילתי ושבתי שמעת תפילתי ושבתי אליך תבוא אל תסתר פניך ממני אל תסתר פניך ממני אל תסתר פניך ממני ביום אקרא מהר ענני השם שימת תפילתי ושבתי אליך תבוא השם שימת תפילתי ושבתי אליך תבוא אל תסתר פניך ממני אל תסתר פניך שיר מספר אחת, חי עם ישראל. אנחנו בשידור חי נמצאים כאן מאחורי הקלעים כדי לתפוס כמה רגעים קטנים עם האומנים לפני שהם עולים למצעד החשוב והיוקרתי הזה. וכעת אנחנו מזנקים, מדלגים לשיר מספר 3 במקום כאמור לשיר מספר 2. שיר מספר 3, אני רוצה להזמין לכאן לצידי את סולן להקת שלוות, גלעד פוטולסקי. גלעד, מה שלומך? ברוך השם. מתרגש? טבעי. כמה נגנים יש ללהקה שלך בדרך כלל? אנחנו 8 נגנים. אז איך זה להופיע עם כל כך הרבה נגנים מאחורי הקלעים? זה עוד מעט תדע. אנחנו ננפה את זה עוד מעט. אולי כל הנגנים האלה יבואו לעבוד אצלנו, קבוע. אתה צריך להמר על המקום הראשון, כי המקום הראשון זה 8,000 שקלים, כי זה יכול להתחלק טוב בין הנגנים, פחות מזה לא יתחלק. זה בהתייעצות איתנו, הסכום הזה. איך קום לשיר? לא מגלים. שיר מספר 2! להקת שלוות, שזה בעצם שיר מספר 3. להקת שלוות, בבקשה. עם הסולן גלעד פוטולסקי. Thank you.
שיר מספר 2, להקת שלהבת. וכמובן שבספירה ובקלפיות השיר הזה הוא שיר מספר 3. אני רוצה להזמין לבמה בשידור חי את הזמר שישיר את השיר מספר 4. בבקשה. ישי לפידות, מה שלומך? ברוך השם, שלום, שלום, תודה רבה. תודה שבאתם בכאלה ימים, מגיע לכם מחיאות כפיים. ישי, אתה רגיל לקפוץ, לזנק,
פה יש לך 70 נגנים, תזמור צימפונית, הלב, מה איתו הלב? לא, זה בסדר, זה נכון שזה שונה מסטייל המוזיקה שבו אנחנו נוהגים להופיע כל השנה, אבל אני מקווה שהקהל ינה ושיהיה לו שמח בלב, ושהמוזיקה תעשה את שלה, ושכל הכוחות של הרגליים והידיים יקפצו לגרון, שיהיה בסדר. שיר מספר 4, קהל נכבד, ישי לפידות. Oh, yeah.
תודה. בואים ושלום, שיר מספר 4, ישי לפידות. עד עתה היינו עם שיר מספר 1, חיים ישראל, שיר מספר 3, להקת שלוות, ושיר מספר 4, ישי לפידות. לפני שניגש אל שיר מספר 5, אנחנו מתכבדים בנוכחותו של השר, שר הבריאות, הרב ניסים דהן, שנכנס עכשיו לאולם. אנחנו ממשיכים אל שיר מספר 5 בשידור חי מאחורי הקלעים כדי קצת להרגיש את דפיקות הלב של האומנים. שיר מספר 5, ישראל פרנס, בבקשה. מה שלומך? ברוך השם, תודה רבה. אתה קמת אתמול בבוקר משבעה. האמא שלך, עליה שלום, נפטרה בדיוק לפני שבוע. איך זה ההרגשה, הסוויץ' בראש, מאבל, מיגון, לשמחה פה? מול כל כך הרבה אנשים, עם כזאת תזמורת, לשמח, אני גם יודע שאתמול בלילה הופעת בחתונה. אני אגיד לך, מנחם, לפני 5 שנים, כשאבי, זיכרונו לברכה, נפטר, ביום השבעה קמתי לחתונה ושאלתי את אמא, אמא, איך אפשר? אז היא אמרה לי, תלך, תשמח, כי אבא שלך היה לו קורת רוח בעולם הזה, אני בטוחה שיש לו גם קורת רוח בעולם הבא. אני חושב שגם הפעם, לאמא, יהיה קורת רוח שם למעלה. כאן נכבד, שיר מספר 5, אל תירה, ישראל פרנס! Yeah.
כי אני אשר אלוקיך מחזיק ימינך כי אני אשר אלוקיך מחזיק ימינך אוי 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 מלך אוי מלך שיר מספר 5, אל תירא, ישראל פרנס. ועכשיו אנחנו עם שיר מספר 6, וכאן יש לנו אורח מיוחד מארצות הברית, שלוימי דקס. How are you? ברוך השם. אתה הגעת עכשיו מקרוז של אונייה, שבועיים היית על הים. איך זה להרגיש על הקרקע? יום שני בצהריים. יום שני באת? כן. שמעת משהו על הקהל הישראלי? Did you hear anything about the Israeli audience? I heard that the קהל מצוין. קהל טוב. קהל טוב מאוד. גבירותיי רבותיי, שיר מספר 6, וכולם מקבלים, שלוימי דקס! שמיים זה מזה, זה מזה נושא יעבור לשוב זה לא זה לשוב זה לא זה וכולם מקבלי אוי עליהם אוי למלכו שם זה מזה
שיר מספר 6, וכולם מקבלים שלוימי דקס. אנחנו צועדים ומתקדמים אל עבר שיר מספר 7, ופה נמצא לצידי, גבירותיי ורבותיי, אודי אולמן, שאביו, אבא שלך, זכה בעבר פעמיים במקום הראשון בפסטיבלים השונים, נכון? נכון, נכון, ואני מקווה להמשיך את המסורת. הוא יעץ לך? אה, כן, אני מתייעץ איתו תמיד, אני מקווה שיהיה בסדר על אף, כמו שאומרים. על אף מה שיוצא מאף. אתה היית בקהל כשהוא זכה, היום הוא בקהל כשאתה רוצה לזכות, אני מאחל לך בהצלחה. שיר מספר 7, אודי אולמן, כה אמר.
השם צבא הכוס, אני לישוין ואני אחרון. מבעל אותם, הנה אוהים ונאמר. קוראי, אומר השם. Join vani acharoin o yumi balo da yein elohim venemar o hoi ve yolu moishim biati yoi lishpoit lishpoit esarei so o hoi ve תודה רבה.
אודי אולמן, כה אמר, שיר מספר 7. אנו עוברים לשיר מספר 8, שלום אפרים מנדלסון. שלום מנחם, ערב טוב. אתה מתרגש? וואה, רק לראות אותך אני מתרגש, איזה עניבה אדומה. אתה נגד עין הרע. כן, נכון, אז למה לא הבאת אחד? אתה מורה גם לפיתוח קול. חלקית. איך התכוננת לקראת המעמד הגדול הזה? 200 גרם פיצוחים שחורים. זה מה שאתה מייעץ גם לזמרים האחרים? לא לכולם, תלוי. למי שיש low chords זה עובד, למי ש-high זה לא עובד. בוא נשמע מה יש לך רבותיי. שיר מספר 8, זה השיר שבח. אפרים מנדלסון, בהצלחה. ערב טוב. יושב על כיסא חבוי דור ורסותו אליוי המנוחו אוי מקורו אוי מקורו ליוי משאבות אוי זה שיר שבח של יוי משביעי שבוי שוב עסקי מכל מלאכתו היי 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 ביואים ביואים השביעי משבח ביואים אל מי יזמוי שיר ביואים השבות היי זה שיר שבח של יואים השביעי שבוי שוב עסקי מכל מלאכתו היי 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 ביואים ביואים השביעי משבח ביואים אל מי יזמוי שיר ביואים השבות שבח של יום השביעי שבוי שובת קיין מכל מלאכתו היי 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 ביום ביום השביעי משבח ויום אל מי יזמוי שיר יום השבות היי זה שיר שבח של יום השביעי שבוי שובת קיין מכל מלאכתו היי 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 ביום ביום השביעי משבח ויואים אל מי יזמוי שיר יואים השבות לי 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 לי
Thank you. תודה רבה לאפריים מנדלסון. זה שיר שבח, שיר מספר 8. ואנחנו עוברים ומתקדמים, שיר מספר 9. קהל נכבד, מנדי ג'רופי, בוא תעלה. מנדי ג'רופי, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. תגיד, אתה רוצה שאני אבוא בכל הופעה להרגיע את הלחץ? אין עליי לחץ, ברוך השם. אני יודע שהיום י' שבט, אתה חסיד חב"ד, והיום יום מיוחד מאוד. נכון, זה היום שחסידי חב"ד חוגגים את הנשיאות של הרבי, שהרבי קיבל את הנשיאות, וזה יום חג שלנו. אני יודע שהוא בירך אותך בברכה אישית ומיוחדת. הרבי, כמי שטבע ממני שליחות להרבות בשמחה בחלוקת הדולרים הידועה, וזה גם כן עוד שלב אחד בשליחות להרבות בשמחה דרך הפסטיבל הזמר חסידי. אז אנחנו נעבור ונשמע את שיר מספר 9 ונגינותיי ננגן. מנדי ג'רופי, שיר מספר 9. Oy kol yemei chayeinu
נגד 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 ונגינותיי ננגן, שיר מספר 9, מנדי ג'רופי. והנה הגענו אל השיר האחרון, המתמודד במצעד הזמר החסידי לשנת תשס"ב. לצידי נמצא הזמר יהודה דים. מה שלומך יהודה? ברוך השם, מצוין. אתה יודע להסתכל על המצלמה? כן. יהודה, שנה שעברה זכית במקום השני, באותו מצעד, אותו מקום, אותה שעה. יש לך מקום אחד שאתה צריך להתפלל, קצת לעלות. נכון, בעזרת השם, אבל היות ואני השיר החותם פה בפסטיבל, אז אני חושב שהיה פה ממש כל שיר, מה שנקרא שיר, ובאמת, בעזרת השם, בהצלחה לכולם. יש לך אחריות כבדה מאוד. הקהל עוד מעט יורד למחצית, להפסקה, להצבעה, והטעם שלך נשאר להם באוזן. נכון, זה מצד אחד הפלוס להיות שיר מספר 10. יהודה דים, רבותיי, יהודה דים, שיר מספר 10, תמכתי את יהודותיי בהצלחה. תמכתי יסיידו ניסאי, שלויש אסלסי יבויס, ובשעי דמויס, כי אלוהים ישלוויס. לוחם שופכתי שיח, בני פויכי יבויס, בטוח אני בו אלה, ובזכות loy sheso voice oy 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 hashem hashem keil rachum vechanu
מפאים ורב חסד ואמס. אוי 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 לא ייצר חסד, חסד לא על אופים, לא יישא אובוין ופשח וחתו ונקי. אוי ישם השם קהיל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמס. אוי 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 לא יצר חסד, חסד לא על אופים, לא יישא אובוין ופשע וחתו ונקי. ושערי דמויס כי לא איש לא הוויס, לוחן שופחתי שיח ולב הויכן בויס, בוטוח אני בו אלה ובזכוס שלוישס הוויס. אוי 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 השם השם קהיל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמס. אוי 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 לא יצר חסד, חסד לא על אופים, לא יישא אובוין ופשע וחתו ונקה. השם קהיל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמס. אוי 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 לא יצר חסד, חסד לא על אופים, לא יישא אובוין ופשע חתו ונקי. תודה רבה. תודה רבה ליהודה דים, שיר מספר 10, תמכתי יתדותיי. מבולבלים? לא זוכרים בדיוק מי שר מה, שירים כולם יפים. אז קודם כל, אני שוב רוצה לציין את סדר השירים. שיר מספר 1, חיים ישראל. שיר מספר 2, מנדי וולד, שהיה כאן והוא לא שר. שיר מספר 3, להקת שלוות. שיר מספר 4, ישי לפידות. שיר מספר 5, ישראל פרנס. שיר מספר 6, שלוימי דקס. שיר מספר 7, אודי אולמן. שיר מספר 8, אפרים מנדלסון. שיר מספר 9, מנדי ג'רופי. ושיר מספר 10, יהודה דים. אבל בדקות הבאות, אם שכחתם, תינתן לכם האפשרות לשוב ולשמוע דגימה מכל אחד מהשירים שהושמעו הערב במחוזת מיוחדת שערך ואיבד אופיר סובול. אבל שימו לב, עכשיו סדר ההשמעה במחוזת יהיה הפוך מסדר המופע. קרי, השיר שבוצע האחרון יבוצע ראשון, השיר שבוצע השני יבוצע התשיעי. אז פשוט הפוך, אני רוצה להזמין אל הבמה בסדר נע את האומנים למחוזת המסכמת.
השם השם כאיל רחום וחנון ערך אפיים ורב חסד ואמס אוי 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 נויצר חסד חסד לא על אופים נויסה אובוין ופשע וחתו ונקי אוי השם לאוי שיהייני אוי ונגין אוי סיין נגן וכל ימי ימי חיינו עד בייס השם אוי אוי השם לאוי שיהייני יש שבח של יום השביעי שבו ישוב אסקייל מכל מלאכתוי היי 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 ויום ביום השביעי משבח ויום אל מזמור שיר יום השבת היי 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 זה שבח של יום השביעי אוי השם למלך על כהיל על כהילו גודץ אוי ביוי מהו יהיה השם וחוד ושמוי ושמוי לחוד Oh, yeah.